אריאל בן יהודה. כעת היא מדברת איתנו מרבת. שלום אריאל. שלום. תתארי לנו את הרגעים הדרמטיים בהם האדמה תחתייך רועדת. אז באמת אנחנו כאן הגענו למרוקו כחלק ממשלחת של עמותת איילים. בעצם הגענו לשפץ בית עלמין יהודי עתיק בסלה. רוב המשלחת שלנו הייתה בבית כנסת אלמזה במרכז העיר העתיקה. ואני באופן אישי הייתי באזור אחר בעיר העתיקה, עיר שקיימת כבר 1,000 שנים. הולכים בין שני סמטאות מאוד מאוד צרות, אני ועוד שני אנשים מהמשלחת. פתאום האדמה מתחת לרגליים מתחילה קצת לזוז, מתחילים להרגיש שמשהו מוזר. מסתכלת שמאלה ואני רואה בניין משמאלי פשוט רועד. וממש ברגעים, זה הכל שניות ספורות, אבנים ענקיות ענקיות מתחילות ליפול מהבניין, אין שטח פתוח לידינו, ברחנו להתחמק בצמוד לבניין אחר, כשבעצם ממש תוך שניות הבניין מתפרק, פיצוץ של איזה בלון גז שם, וכל הבניין נופל, הכל מתמלא באבק, אי אפשר לנשום, אי אפשר לראות, אי אפשר למצוא אחד את השני, באמת מאוד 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 מוביל. ומה עובר לך בראש באותם רגעים? שמה ישראל, שאיפה שאנחנו נמצאים, שהבניין שתחתיו אנחנו נמצאים, שהוא לא יקרוס גם. זה הדבר היחיד שעובר לך בראש, שמה ישראל, ורק לחזור הביתה למשפחה. וכשהרעידה קצת נרגעת, ואת מרגישה שאת שוב בשליטה, מה את רואה סביבך, אם בכלל? הרעידה נרגעת, בהתחלה לא רואים שום דבר, גם אחרי כמה שניות, הבק ממש... מעלים את שדה הראייה, אפשר לראות ממש חצי מטר קדימה, אנחנו צועקים אחד לשני, קוראים אחד לשני בשביל להצליח לחבור יחדיו, ומדדים את דרכנו לאזור של שטח פתוח. ברוך השם למזלנו, השטח הפתוח היה קרוב, אז הצלחנו להגיע לשם בצורה זריזה, ובעצם המתנו שם עד שנקבל הוראות נוספות. גם ברעידות המשנה, פאניקה מסביב, אנשים רצים, דורסים אחד את השני, באמת חוויה לא פשוטה. ותוך כמה זמן אתם פוגשים כוחות סיוע, רפואה? המון המון זמן לקח להתחיל לתפקד ולתפעל שם את האירוע. לפחות לדעתי שעה מהרגע שהתחיל האירוע, עד שמתחילים לראות הגעה של אמבולנס, ממש מעט של כוחות משטרה. ורק כעבור ממש איזה 3 שעות, המשטרה התחילה לכנס את כולם בג'אמל פנה, בעצם בכיכר המרכזית, איפה שאנחנו היינו. כן. וממש אפשר לראות אלפי אנשים מכונסים לשם, תיירים, אזרחים, וממש כולם אנשים מגועלים בדם, ממש לא פשוט בכלל. כך נשמע, אריאל בן יהודה, תשמרי על עצמך, שתהיה נסיעה בתוכה הביתה. תודה רבה. תודה רבה.